שלום לכולם, שמי ורד מור, ואנחנו בשרשרת אזור הגאונות בערוץ הפודקאסטים הקהילתי 555. אני שמחה לארח היום את דוקטור עודד שראל, שמעבר להיכרות האישית והעמוקה בינינו, אני מאוד מעריכה ולומדת ממנו הרבה מאוד על כל המדע מאחורי ריפוי בקול ובצליל, ועל זה נדבר היום. היי עודד, שמחה שאתה פה. שלום ורד. אני אציג מעט את עצמי ואז אותך, וישר נצלול לשיחה שלנו. אז כמו שאמרתי, שמי ורד מור, אני עוסקת יותר מ-30 שנה בתחום הפסיכולוגיה ההוליסטית, הרוחנית, מתמחה בריפוי דרך קול ותדרים, זמרת שמאנית, מטפלת, מרצה, מנחת סדנאות, ומייסדת את שיטת Voices of Light עם הקמעות הקוליים, שעליהם גם נדבר היום, שעודד שותף מאוד משמעותי בה. עודד שראל, דוקטור, רופא, פיזיולוג, חוקר, מרצה, שמביא איתו מבט רחב ועמוק על הגוף האנושי, על מערכת העצבים, על תודעה, צליל, רטט ותהליכי ריפוי פנימיים. עודד מגיע אלינו מעולם מדעי מאוד ברור, אבל לאורך השנים נפתח גם לעולמות של תודעה, בודהיזם, קבלה, רפואת עדרים. ומתוך המפגש של זה נולדה אצלו דרך ייחודית להסתכל על האדם, על הקצב, נוכחות, כוונה, צליל, ועל זה אנחנו רוצים לשמוע היום. אז עודד, שאלה ראשונה, הכי מסקרנת, איך אדם שמגיע מתחום המדע, הרפואה, מגיע להתעניין כל כך בנושא של תדר, צליל, קול, ואיך זה מתחבר לאזור הגאונות שלך? אוקיי, התשובה היא ארוכה ויש לנו זמן קצר. ההבנה שלי שהמציאות כפי שאנחנו קולטים אותה, מה שאני קורא המציאות הנתפסת, היא מאוד מצומצמת, מלווה אותנו בשנים האחרונות. הטלפון הנייד פתאום הגיע והרחיב לנו את התודעה, וה-AI מרחיב לנו את התודעה, ואז פגשתי בך ושמעתי את הקול שלך. זה גם מרחיב לי את התודעה. התודעה הנתפסת שלנו, מה שנקרא אזור ההיגיון, זה חלק מהמעצור של האנושות. ומעבר להיגיון, החשיבה ההגיונית, יש תפיסה שהיא הרבה יותר רחבה, וזה מתבטא בזה שאנשים אופטימיים חיים יותר, ואנשים שמאמינים שהם ירפאו, הסיכוי שלהם להירפא גדול בהרבה. כששמעתי אותך, הבנתי שהצלילים שעוטפים אותה, הם לא מגיעים מכיוון אחד, שמלווים אותנו מהזמן של הרחם, שהיו במקביל להיווצרות המוח שלנו במערכות פנימיות. הם עוקפים את ההיגיון, את מה סביר ומה לא סביר, וחודרים עמוק לתוך היכולות. ואם מוסיפים לזה כוונה, התמסרות ואמונה, זה יכול ליצור תהליכים ביולוגיים מאוד משמעותיים שמביאים את האדם ממקום א' למקום ב'. בהתאם לאמונה שלו, הראו את זה, היום המדע מתחיל להתקרב למה שנקרא תודעה. היום יש יותר ויותר מידעים, ניסיונות ותיאוריות שמראות שמה שפעם נחשב רוחני ומשונה, מאוד יכול להיות שהוא נכון, אלא שאנחנו עדיין, רוב האנושות מתעלמת מזה. הצלילים שאת משמיעה בקולך, צלילים דומים למה ששמענו ברחם, את קולה של אמא, את הלב של אמא, את הנשימה של אמא. הצלילים האלה היו במקביל להיווצרותנו, להיווצרות המערכות השונות. והצלילים האלה מזכירים למה שנקרא אפיגנטיקה, מזכירים לגנים שהיו חבויים לפעול מחדש, מעוררים בצורה כזו או אחרת את מערכת החיסון. אפילו יש מאמרים שמדברים על ההשפעה על המיטוכונדריה, אותם תאי אנרגיה בתוך התאים, וגם על ה-DNA. כל אלה גרמו לזה
התפיסה שלי שהידע שלנו הוא מוגבל למה נכון, מה לא נכון, שעברנו אינדוקטרינציה, הוא מגביל אותנו בתהליכים שחשובים לנו בחיים. ולא סתם אומרים אנשים שאנחנו יכולים לשלוט על המציאות שלנו. בכל מיני שפות אומרים את זה, בכל מיני מערכות אומרים את זה. למשל, מה זה מנדלה? הבינדו של המנדלה שמסביבו מסתובב כל הציור. כך אנחנו יכולים ליצור מצב שאנחנו משפיעים על המציאות שלנו. ברמה הרוחנית, אבל גם ברמה הביולוגית. יש מאות, אם לא...